אחי ורעי, ידידים יקרים ואהובים, ובפרט בני הישיבות, אנחנו נמצאים בעיצומה של מגפה קשה שמשתוללת בכל העולם, ובארצנו הקדושה. חשבנו שעברנו את זה, אבל המחלה מתגברת, המגפה מתפשטת מיום ליום. כיצד אנחנו צריכים לנהוג? חז"ל כבר הראו לנו את הדרך בבבא קמא סמוך עמוד בייס, דבר בעיר כנס רגלךו. והמרשו שם מפרש כי פשוטו שלא יצאו איש מפתח ביתו. כך הפסוק שחז"ל מצטטים, פסוק מתורת מוישה, ועוד פסוק, לך עמי בואי בחדורךו ונעול לוסכו בעדךו. אילו יכולנו, היינו מסתגרים איש איש בתוך ביתו, אבל חייבים לשמור על כל כללי הזהירות. אני יודע שרבים אומרים, אבל רובם העצום של החולים עוברים את זה בקלות. ברוך השם זה נכון, אבל זה לא רלוונטי. מה שחשוב זה לא מספר אנשים שעוברים את זה בקלות. מה שקובע זה מספר אנשים שלא עלינו נמצאים בסכנה. ובעיקר אנשים חולים והזקנים שבקרבנו. אז יש מנהיגים בעולם שאומרים, הזקנים הם זקנים, אבל אי אפשר לעצור את החיים. אצלהם הזקנים שייכים לעבר, אצלנו הזקנים הם העתיד שלנו. זקני הועדו לא שייכים לעבר, הם העתיד שלנו. וכל אחד צריך להתבונן קודם כל בתוך המשפחה שלו. על מי הוא מוכן לוותר? את מי הוא מוכן לסכן? את הסבא? את הסבתא האהובים? את רב הקהילה שהוא לא צעיר? את הרבי שלו, את הראש הישיבה שהוא זקן ובא בימים, אלה האנשים שחייהם בסכנה, ובסכנה אמיתית. רק באזור ניו יורק נפטרו יותר מ-1,000 יהודים. בלייקווד, עיר התוירה, נפטרו כמדומני 74 אנשים. בארץ ישראל נפטרו מאות, וביניהם גדולים, צדיקים, מרביצי תוירה, ואף אחד מהם אין לו תמורו. חז"ל עמדו אותנו, כל המעבד נפש אחס מישראל, כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחס מישראל, כאילו קיים עולם מלא. לא מדובר ביחידים, מדובר בדורות, מדובר בעולמות, ולכן חז"ל כל כך הקפידו בשעת המגפה. הכלל הראשון הוא ללבוש מסכה. אז אני יודע שיש חכמים בקרבנו שלא מוכנים לקבל את האמרות של משרד הבריאות. מי אומר שהם יהודים? למה צריך לשמוע בקולם? אלה המומחים. ובכל העולם כולו, כל העולם כולו, זה הכלל הראשון ללבוש מסכה. אבל אנחנו כלל לא צריכים את משרד הבריאות בשביל זה. תלמדו את הביאולוג, משנה ברורה, תוף קוף נון דלת סיבוב. הביאולוג מצטט את פסחי עולם, ומקור הדברים הוא תשובה עשה צמח צדק לפני 200 שנה. והביאולוג המעתיק בשעת המגיפה, אם אפשר להישאר בבית ולא לצאת, ומי שצריך לצאת, כותב ביאולוג, פסחי יוילם דברי נחמיה, צמח צדק, שיחסה את פיו ואת אפו, את פיו ואת אפו. מה שמשרד הבריאות אומר היום, ידעו גדול ישראל לפני 200 שנה ולפני 100 שנה. לא לזלזל. זה הכלל הראשון למניעת התפשטות המגפה. אדם יוצא מפתח ביתו, הוא חייב לחסות את פיו ואת אפו במסכה. כך הורונו חכמים, וכך אומרים כל המומחים היום. מי שמרגיש תסמינים חייב להיבדק, ורבים לא הולכים להיבדק. אבל המציאות מוכיחה, אם אתה לא נבדק, אנשים לא נזהרים כראוי. באים בחברתם של בני אדם, וכאשר אתה לא נבדק, לא יודעים את מי צריך להזהיר, מי אלה שעלולים להיות חולים, והם עלולים להדביק אחרים. כמעט אין מחלה בעולם שמדבקת כמו הקורונה. אדם אחד יכול להדביק עשרות, תוך יממה אפשר להדביק מאות אנשים, ומקצתם עלולים חס ושלום להיות בסכנה גדולה. ולכן אני אומר את מה שאני אומר, זה
כארבעה חודשים כמעט. אנא, אנא אני מתחנן, אני לא אוהב להשתמש בלשונות בוטים. יש רבנים שהתבטאו, מי שלא לובש מסכה הוא רוצח, הוא רוידף. הוא לא רוצח, הוא לא רוידף, אבל הוא עתיד לתת את הדין עם חס וחלילה, ידביק אחרים. ישב אצלי יהודי יקר ובכה בדמוי סוליש, משום שכמעט ברור לו שהוא הדביק מנדהו שנפטר לבית עולמו, והוא ביקש תיקוני תשובו. האיש הזה לעולם לא יסלח לעצמו, ולכן אני מתחנן לשמור על הכללי. אנשי תוירה אנחנו, ואנשי אמונו. ואני לא יכול לסיים את השיחה הקצרה הזו, רק לדבר על הזהירוס בדרך הטבע. בסופו של דבר מרביצי תוירה אנחנו. ואנחנו מאמינים שהכל בשגוח הפרוטס, וכותב הרמב״ם בהלכס תעניוס, כאשר שבר פוקד את הציבור, כל אחד צריך לפשפש במעשיו. קדוש ברוך הוא מדבר אלינו, יותר תוירו. ואני יודע שזה קשה. המסגרות הישיבתיות התרופפו, ישיבות נפתחו ונסגרו, וזה שעה של ניסויין, תוירו שלומדתי באף, בקושי היא שעמדה לי. עם רוי סדור שנשיאה שומן התוירה המועיד והחזיק בו, ואתו נויט על שכר כולם, אמרו חזל. יותר תוירו, יותר תפילו, בעיקר פרקי תהילים, אין סגולה חשובה מהם. להתפלל שהקודש ברוך ימנע שוד ושבר, בשלוש סגולות, כי אנחנו אוהבים סגולות, מאה ברוכס בכל יום. זו הלכה שמקורה במנוחס ממגים רונד בייז, אבל הטור בסממם ווב מביא בשם רב נוטרנאי גאון, אחד מרבסינו הגאונים, שבימי דוד המלך הייתה מגפה קשה, 100 אנשים נפטרו בכל יום, ונסגל על דוד המלך ברוח הקודש, שצריך לומר מאה ברוכס בכל יום. וכאשר דוד תיקן מאה ברוכס בכל יום, פסקה המגפה. ולכן כל אחד צריך ללמוד את הבסיוס בסממם וב, לראות את הרשימה ולדקדק, לומר מאה ברוכס בכל יום בכוונה. סגולה שנייה שמקורה בזוהר הקודש, חלק א' קופו המדבייז, סוד שאליו הנובי גילה לרב פנחס, שאמירת פרשס הקטוירס סגולה לעצירת המגפות. רבי עקיבא איגר, באיגרת ידועה שהוא כתב בשנת תוף קוף צדק א', בעיצומה של מגפת החולרה, רבי עקיבא איגר כותב שהוא מבקש שיאמרו קטוירס בכל יום. סגולה שלישית שאף מקורה בזויר, תיקוני הזויר. אחרי 70 תיקונים, ואני לא יודע אם כולם יודעים מה זה תיקוני הזויר, 70 תיקונים שמפרשים את המילה הראשונה בחומש בראשיס, בראשיס. ואחרי 70 תיקונים יש תיקונה תניונה, ושם כתוב שאמירת פרשס העקדה היא סגולה שאין כדוגמתה לעצירת המגפה. אני יודע שברוב הישיבות לא אומרים קטוירס בכל יום, וגם לא הקדו, אבל הימים האלה הם לא כמו כל יום ויום. אלה סגולות שחקוקות בסלע. אלה סגולות של חזל וגדולי הדוירס. מאה ברוכס בכל יום, עטור ומקורו במדרש. קטוירס בכל יום, זויר. מצוטט על ידי רבי עקיבא איגר. פרשס הקדה בכל יום. גם זה תיקוני הזויר. ולהרבות בתפילו לקודש ברוך הוא, שיגן וישמור ויציל. אבל אנא מכם לא להתחכם. ללבוש מסיכה בכל פעם שיוצאים מהבית ובאים בחברתם של הבריות. אם מישהו לא מרגיש טוב, יש לו תסמינים, ללכת להיבדק. עם כל האי-נעימות. חייבים להיבדק, כדי שגם אחרים ידעו להיזהר. לנהוג בזהירות.
לא להתקרב יותר מדי זה אל זה, ולהרבות בתוירו, בתפילו, בתשובו, ובשלושת הסגולות הנפלאות שאמרתי. ואני מאחל לכל אחד ואחד בריאס גופו ונהיר מעליה. אין פרץ ואין צבוחו, ובימים הקשים האלה נכנסנו לשלושת השבועות, כאשר אנחנו מקבלים על חורם בייס מקדושנו וספרתנו, שהקודש ברוך ירחם עלינו, יסיע ממנו את המגיפה הקשה הזו, ישלח לנו את מושיח צדקנו ויבנה את בייס מקדושנו וספרתנו במהרה ובימינו אמן.